כשילדים מתפללים אז אלוקים שומע, ובשמיים המילים כמו מעיין נובע. כי על תפילות של ילדים עומד כל העולם, ובשמיים אוהבים לשמוע את קולם. אבא שמע קולנו, אל נחוס ותרחם עלינו. נשמות קטנות שרק רוצות אותך קרוב אלינו, ועינינו הבורקות עכשיו אליך נשואות. מתי תשוב אלינו? יש אנשים ששואלים ומבטם תמה, מה רב כוחם של ילדים, איך הוא כל כך נוגע. והתשובה היא כה פשוטה, זכאי תפילתם, כי אור עולה מנשמתם וכה טהור ליבם. אבא שמע קולנו, אל נחוס ותרחם עלינו. נשמות קטנות שרק רוצות אותך קרוב אלינו, ועינינו הבורקות עכשיו אליך נשואות. מתי תשוב אלינו? אבא שמע קולנו, אל נחוס ותרחם עלינו. נשמות קטנות שרק רוצות אותך קרוב אלינו, ועינינו הבורקות עכשיו אליך נשואות. מתי תשוב אלינו? תשוב אלינו. אבא שמע קולנו, אל נחוס ותרחם עלינו. נשמות קטנות שרק רוצות אותך קרוב אלינו, ועינינו הבורקות עכשיו אליך נשואות. מתי תשוב אלינו? תשוב אלינו. אני רוצה לאחל לך שתהיי בריאה. אמא, אני אוהבת אותך. אל תנפרי קדימה. אסם, אני רוצה את המסיח. אמא, אני אוהבת אותך. אסם, סובורים הדרו הביתה. אני קרוא אמא. אחרי בעולם. אמא, תודה שאת מקדמת אותי מאהבה. אמא, הייתי רוצה שיבנה על בית המקדש. אמא, אני אוהבת אותך. תודה לקרוא אותה תמיד. אמא, אני קראה לי. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך.